זה באמת עבודה קלה. יש הרבה מאוד מאמרים שהוא כתב ומעולם לא פרסם, הוא פרסם מאות מאמרים, יש הרבה מאוד מאמרים שפשוט, לא יודע, תכנן להדפיס, אין לי מושג בדיוק, לא התקבלו, הרבה מאוד עם כל הערות והכל, הרבה פעמים זה גם בוורסיות השונות של מכונת כתיבה והטיוטות, זה מאוד מעניין לראות כמה עברית שם הייתה טובה או לא טובה, הייתה לא טובה בדרך כלל, כי אפשר לראות את כל הערכה הראשונית. יש פה גם גרסה גרמנית של המאמר שהוא התחיל לכתוב, כי הרבה פעמים פרסם בהרבה מאוד שפות, ובפנים היה גם את המכתבים, זירות, חתומה זה לא המקום, זה העתקה, זה נהיה מכתבים יותר מאוחר, מכל מיני סיבות אפשרות, יש על זה הרבה קשקושים של גלבר, שעושים פה כבר את הפוטנוט שלו על זה, מה שמאוד מעניין זה, כן, וחתומה על זה שיינדל פינלי, שהבת שלו, וזה ממש כל העולם. אז מה זה לא המקור? זה מישהו העתיק? מישהו העתיק. עכשיו, מתי העתיקו ככה? זה גם כן איזה... אוקיי. אז הסתכלתי, לא ידעתי מה זה, אז הסתכלתי בטיוטות של המאמרים שלו, ויש שם את הפוטנוטס, ושם הוא אומר שבמקור זה היה, הוא קיבל את זה מאלפרד לנדאו ווקשטיין בווינה. אפשר גם לראות פה איך הדברים התגלגלו והגיעו אליו, זה עשרות מכתבים. אז זה אחת מהבנות של פרל? כן, זה אחת מהבנות של פרל, זה מכתבים פה מ-1821, 22, יש פה... מתי העתיקו את זה? זה יותר מ100 שנה שיש את העתק הוא למעלה מ100 שנה. הוא קיבל את זה... מסמך בפני עצמו, העתק הוא... כן, זה לא המקורי. אבל אני אומר, וכמובן שרוצה לדבר על כמה, אין לנו הרבה מקורות ספרותיים של נשים מהשנים האלה ומכל... אז יש מישהו שעובד על זה עכשיו? אז מישהו עכשיו... גברת בטח. דווקא לא. ג'נדר ואדון? אם אני יכול להתעסק עם זה, אני עוד כן, בסדר.